נולד וגדל בתל אביב, בנם של אורה ודוד. בגיל 13 אהובה עוזרי גילתה אותו והוא הפך לילד פלא והוציא את אלבומו הראשון. בגיל 15 יצא לו הלהיט לפעמים. עכשיו הילד גדל, הפלא קצת דעך, אבל השיר מסובבת אותי, סובב שוב את הגלגל. הוא מעל ל-30 שנה שר, הוא מופיע, הוא הוציא עד היום 12 אלבומים. בימים אלה הוא הוציא סינגל חדש בשם "ממי זה שלך", ולאחרונה הוא הופיע לא מעט בתוכניות ריאליטי. הוא נשוי לדקלה ואבא של נתנאל. ערב טוב, רון שבת. ערב טוב, עדן היקרה. מה נשמע? בסדר, ברוך השם, אנרגיות טובות. הכי חשוב. אופטימיים להמשך. תמיד אתה ככה. רון, אני שנים מראיינת אותך ושנים אתה באופטימית. זה האופי שלך. תמיד, תמיד. נכון? אתה יודעת, אני בן אדם שמי שמכיר אותי, את העצב אני הופך להומור. שמחה. אבל את יודעת, אני בן אדם מאוד אופטימי, אוהב לחייך, אוהב רק חיובי. תודה, זה הכי חשוב. בוא נדבר רגע על הסינגל החדש שלך, כן. מה משלך, שיתוף פעולה עם ענת חיטמן. נכון. מה, תגובות זה, איך אתה... שיר חדש, והשיר הזה באמת בא לי באופן מאוד ספונטני. הרימה לי טלפון ענת חיטמן, המקסימה, שהיא אמרה שיש לה שיר בשבילי, ותוך כדי דיבור שדיברנו, הבנתי שהיא גם אחיינית של עוזי חיטמן, זכרונו לברכה. שעוזי היה מאוד קרוב לליבי, כתב לי שירים, והיה איש מקסים, כן, כולם ידעו את זה. קודם כל, מאוד אהבתי את השיר, ואמרתי לה שבאמת אני מאוד מתעניין בשיר, ונראה לי שגם אני הולך איתו קדימה, היא מאוד שמחה. קצת קסקסנו ודיברנו, והחלטנו באמת לצאת, ללכת על זה, ללכת עם השיר, מאוד אהבתי שיר קליט, מיינסטרים, כל בעל... כל חבר יכול לשיר לאישה שלו ולומר לה, "ממי, זה שלך בכיף." את יודעת, זה... אתה אומר את זה לאשתך? תלוי. אם היא רוצה סושי, אז אני לא שר את השיר. אבל אם זה משהו קצת פחות, אני אומר, "ממי, זה שלך." אבל, לא, באמת שיר מאוד קליט, מאוד עכשווי. את העיבוד השר ענה ויתן, ילד צעיר ומוכשר. אישי וייסמן כתב את המילים, חשוב לציין. ואני מקבל תגובות טובות, אני מקבל הרבה אהבה עם השיר. באמת שהרבה זמן לא קיבלתי באמת עטיפה כזאת, גם של הקהל, גם של התקשורת. יופי. מחמם לי את הלב. מגיע לך. התחלת בתור ילד, איך בכלל החיבור למוזיקה? גדלת בבית מוזיקלי, ניגלת בבית. בוודאי. היית מחזן בבית כנסת, מה, איפה? אני גדלתי בכרם התימנים. וואי. ואני גדלתי לדוד... דוד שלום שובלי, שהוא מייסד המוזיקה המזרחית, וואו. אולי לא יודעים, לפני דקלון ולפני השלום, השובלים הם נקראו, שהם היו שרים בכל מיני דירות, וככה התחילה המוזיקה המזרחית. מדהים. בסמטאות, בקרם, ואני גדלתי בקרם, כמובן, להווי של החפלות. ותמיד שרתי, ואבא שלי יום אחד לקח אותי לחפלה בקרם, העלו אותי על השולחן בגיל 11, והתחלתי לשיר. באותו זמן אהובה עוזרי, שהיא לידת הכרם, הייתה שם. נכון. והיא פשוט אהבה את הקול שלי. היא חברה של אמא שלי, חברת ילדות, מהשכונה. ואמרה לאמא שלי שהיא לוקח אותי תחת חסותה. מדהים. אני גם אקצר כי זה סיפור ארוך, אבל אהובה לקחה אותי תחת חסותה. אני זוכר, בגיל 13, הייתי בשכונה, שיחקתי כדורגל. קראו לי לבית, אמרתי, אני רוצה לסיים את המשחק, את הכדורגל, לא הבנתי... שיש לי פגישה עכשיו עם חברת תקליטים, ולא, אני ילד, לא מבין. כדורגל, עזבו אותי. לקחו אותי, כתפו אותי, כמו שאומרים, הלכתי הביתה, התלבשתי, הלבישו אותי חליפה, הלכתי לרחוב שנקין בתל אביב, היה חברת גלרון, והם היו מפיקים אלבומים. אהובה עוזרי לקחה אותי, ואני זוכר את הבוס שם של החברה, קראו לו אברהם. אני ראיתי אותו כמו מנהל בית ספר, זאת אומרת, בתור ילד. כן. עכשיו, אני לא הבנתי את המשמעות שאולי מפיקים לי אלבום, שזה כל כך עוצמתי, ועושים לי אלבום. ו... רצית את זה? זה משהו שרצית? כן, אבל לא... מאוד התביישתי, מאוד לא נכנסתי לזה, ולא... מאוד אהבתי לשיר, אבל באותה פגישה, אמא שלי ואהובה באו איתי, וישבנו, ואז דיברו להפיק לי אלבום, ואז אהובה אמרה לי כזה בספונטניות, תשיר לו. וואו. עכשיו, אני מסתכל על אמא שלי, ואז אמא שלי, כאילו, תשיר. עמדתי על הכיסא. די. ושרתי לו. מדהים. שרתי לו, ראיתי אותו כמו מנהל בית ספר, אמרתי נשיר, שרתי. אחרי 7 דקות, 6 דקות, לא יודע כמה זמן זה היה, החליטו שהם מפיקים לי אלבום. מדהים. וככה נוצר החיבור עם אהובה, היא כתבה לי את כל התקליט אז, זה לא היה דיסק. ברור. תביני, זה התקליט. היא כתבה לי את כל השירים, עם כמובן העיבודים עשה יגאל חרד,
נאורים, קראו לאלבום, ויצא האלבום הראשון שלי. ילד בן 13 בכלל מבין מה... לא, לא הבנתי. זה פעם, זה לא כמו היום, שכולם ברשתות וכולם יודעים לא, וכולם מה זה היום. זה, אתה תמימו... מספר לי כדורגל בקרם התימנים. מה? לא היה אינסטגרם, לא אינטרנט, לא שום דבר. הייתי, קודם כל, באותה תקופה שאהובה לקחה אותי, גם התחלתי להופיע איתה, בחפלות, בחתונות, בבר מצוות. מדהים. שתביני ילד, אז הייתי רון שובלי, לא רון שובל. נכון, עד הפסטיגל. הייתי רון שובלי, כן. ואז, שתביני שהייתי עולה בתור זמר אורח, ילד, נותן 25 דקות, חצי שעה שואו, זה, ויורד. זה אורח? 25, זה לא, נשמה, אומרת, זה נותן, עשו עליך קופה. נותן, כן. אבל, טוב שאת מזכירה לי, כי העורך דין שלי מחפש קייס. אבל איזה מחשבה לא רעה. לא, הייתי עולה, באמת שר את כל השירים של אלי לוזון ואיצי קאלה. זאת אומרת, הייתי מעביר חפלה, ילד מדהים. בן 13. מדהים. מעביר ערב וקהל רוקדים. זה לא, היה לי ביטחון, באמת, והייתי לבוש חליפות. ועכשיו, אני לא הייתי הרבה עם הילדים בשכונה, איבדתי את הילדים. זהו, זה קצת מבאס. כן, כי באותה תקופה הייתי באולפנים, והייתי בהופעות. אבל אני לא מצטער על כלום, באמת, אלוהים, הקדוש ברוך הוא, אני איש מאמין מאוד, אמר, זה, אני מתנה לך את הדרך, זה המקצוע שלך, לשם תלך. הרי המורה שלי, היא אמרה לי פעם, רון, אתה לא תהיה מדען. אמרתי לה, נכון, את צודקת. אז אמרתי לה, זמר, או זמר או מדען, אמרתי לה, זמר. בדיוק, עדיף. כמובן, כי אם הייתי מדען, חבל על הזמן, לא רוצה להגיד איזה התחרשויות היו על זה, אבל לא משנה. אבל אם היום אתה מסתכל על אותו ילד פלא בן 13? תמימות, הרבה תמימות. אבל מה, היית רוצה להגיד לו משהו? כן, שאני גאה בו, שהוא ניצח, הילד הזה, למה הוא ניצח? כי תראי, היו הרבה זמרים אז בתקופה 30 שנה אחורה, והרבה גם נעלמו, הרבה, מכל מיני סיבות, כן? כן. עדן, שתביני, אני היום... נמצא במקצוע שאני אוהב, מתפרנס ממנו. מדהים. אין יותר מתנה מהקדוש ברוך הוא. ממש ככה. שלא עבדתי בשום עבודה כל חיי, רק שמחתי אנשים ושרתי, ואני מתפרנס ממקצוע שאני אוהב. זה זכות, זה דבר גדול, שאני מודה לשם כל יום ואומר לו תודה. אין הרבה. על זה שאתה נותן לי לשמח אנשים, לשיר ולהתפרנס מזה. אז זהו, אתה יודע, 30 זה שנה... זה ניצחון בשבילי. זה ניצחון מאוד, אבל הנה, כמו שאתה אומר, 30 שנה בתחום, לא תמיד הכל היה ורוד, לא תמיד היה קל... בוודאי, איזו שאלה. אז נו, היו רגעים שאמרת, יאללה, די, אני מוותר? הייתה לי פריצה בגיל 16, עם לפעמים. ובאלבום הזה, אני גם מצרף את בועז שרבי, שלקח אותי המרגן בשם אהוד שמר, שהוא היה מחובר אז לבועז, ובועז יליד הכרם התימנים, והוא חבר של המשפחה. הוא שמע אותי באולפן, באותה תקופה בהקלטות, אהב מאוד אותי, והחליט לקחת אותי תחת חסותו, בין טיפוחיו. ובאותה תקופה, ננסי ברנדס, החלטנו לחדש את השיר פמלה, בלי בועז. בועז הגיע לאולפן, ובאותו רגע הוחלט שאנחנו נעשה דואט. מדהים. אני כמובן התרגשתי בטירוף לשיר, בועז שרבי. וואו. ואני בחור צעיר בן 16, כל החיבור הזה... ואני פשוט אקצר, כי אתה יודע, אז בועז לקח אותי תחת חסותו, ובשיר הזה הייתי בסיבה למסיבה, אצל רבקה מיכאלי עם בועז, שבועז דיבר עליי, ואז אני לא צריך להגיד לך שזה 100% רייטינג. ממש. זאת אומרת, מי שהופיע בסיבה למסיבה ביום זהו, שישי, נגמר. יום ראשון, כוכב. הוא מייקל ג'קסון. ממש. אני, ממש, כן? ממש. כל המדינה מכירה אותי. זאת אומרת, ואז יצא לפעמים, ואז האלבום הצליח, גם לפעמים וגם פמלה עם בועז, והתחלתי להופיע עם בועז, התחלתי להופיע כזמר, בהופעות, והיה טירוף. כמובן, והיו כמה שנים, כמובן שהייתי בהצלחה היסטרית והכל, ואחרי זה היה קצת מחלוקת עם אותו המרגן. בצורה יפה. החלטנו להיפרד, אני כבר גם התבגרתי, הייתי בן 20, 21, אתה יודעת, והפרדנו כוחות, הוצאנו אלבום שלא כל כך הלך, אני מודה, הבחירת השירים, קצת ההתנהלות, הייתה דעיכה. הייתה דעיכה באיזשהו מקום. והחלטתי לצאת לבד, והוא היה לבד, יצאתי לחופשי, הופעתי באיזה מועדון שתיים, והיו רגעים קשים, אני לא אשקר לך עדן, אבל תמיד, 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 הייתה לי אמונה. אבל מה זה רגעים קשים? שאתה מגיע להופעה ואין קהל? אתה מוציא שיר ולא משמיעים?
היו רגעים שהייתי באיזה מועדון ולא הגיע קהל, זה קרה דבר כזה. כן, קשה. כן, כי אתה יודעת, אומן שהוא לא מתוקשר ולא זה גם לא מושך קהל, זאת אומרת, אבל קרו מקרים כאלה, מזמן, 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 לא נעים, צריך לספוג, זה... את לא יודעת מה עובר לאומן בפנים ש... שהוא בא למועדון נגיד ואין קהל, כאילו, זה... שובר. אין הסבר לזה, כאילו... מה תגידי לבעל המועדון, מה, איך יוצאים מזה, איך... אבל אני מודה לשם באמת על ה... שאלוהים נתן לי באמת, לא רק תודה לאל קול בקוף, נתן לי אמונה, זאת אומרת, שנתן לי גם את החוש הומור, שזה בונוס, זאת אומרת, הפכתי לפעמים את כל המרמור, עשר, רצתי עם זה להומור, זאת אומרת, תמיד זרקתי את זה לחוש הומור. אז באיזשהו מקום זה... זה בעצם שמר עליי, החוש הומור, הבריחה הזאת. לא נכנסתי לזה, לא צללתי לזה עמוק. אבל תמיד ידעתי מה אני שווה, ווקלית, בקול, ומה אני באמת, היכולות שלי. וגם ברגעים קשים, תמיד האמנתי בעצמי. אמונה, תמיד, אני אומר את זה בכל רעיון. לחבר'ה הצעירים היום. בעצמך או בשם? בעצמי, בשם ובעצמי, ברור. תראי, אני איש מאמין, כשאני אומר אני איש מאמין, אני לא בן אדם דתי ברמה... של ציציות וזה, הכל טוב. אני מכבד כל אחד. זה סממנים של בחוץ, אבל... כן, אני בליבי, אני תמיד מאמין באישיו של ה... תהיה בן אדם, תהיה יהודי טוב. אל תזיק, אל תגנוב, אל תעשה רע. זה המנטרה שלי, זאת אומרת, להיות יהודי טוב, כמובן, מסורת, שזה א' ב'. מה זה אומר מסורת? קידוש, חגים, שישי כלחתה. אשתי ירושלמית. עם ירושלים, עם בית דתי מסורתי, כמובן הבית, אתה יודעת, הכל כלחתה, מה שצריך, ומניח תפילים. מה, כאילו אתה מתכוון בשר חלב, הפרדה, לזה אתה מתכוון? ודאי, חס וחלילה. ודאי, טוב, לא יודעת. לא, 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 אין דברים כאלה. מה, שבת, לא יודעת. שבת, פלטה, אין אש, אין... ממש. אז אתה שומר שבת. כן, תודה לאל. שומרים והכל, ובאמת... זה יותר ממסורת. תראי, אני בן אדם שהרבה בחוץ, הופעות, חברים, עניינים, תקשורת, הרבה, וכולם יודעים, רון, שישי, שבת. שלום. האישה והילד, נטו. מדהים. זה שישי בצהריים, עם העיתונים שלי, והמרק תימני שלי, והשקט שלי, והבית. הכל ערוך, הכל מוכן, אשתי הולכת לנוח אחרי כל הבישולים, כמה, השבת, אין חבר, אין כלום, שישי, שבת, קודש, קודשים, בית והילד. מדהים. זה אצלי בבית, מוצאי שבת דברו איתי. מדהים. זאת אומרת, אין פה, באמת, לא ממקום קיצוני, ממקום של, אני מקדיש את כל כולי לבית, לאישה ולילד מכל הלב. זאת אומרת, זה באמת הרוגע, השקט, הבלנס. האיזון שלך. כן. חשוב. טוב, רון רי, אנחנו נעצור לשנייה, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, וכבר אנחנו חוזרים, תישארו איתנו. תודה שחזרתם אליי, אני כאן עם רון שובל. דיברנו לפני הפסקת הפרסומות, על הבית, על השבת, על איך שאתה שומר שבת. יש לך תפקיד מסוים בבית, שזה התפקיד שלך שאתה עושה? תראי, אני אגיד לך עדן, אני לא יודע אם זה שם מצחיק או לא. אני בסדר ולסדר, אני רק מזיק. דקלה היא באמת כל הבית, היא אומרת, עדיף שלא תסדר, שלא יהיה טעות. זאת אומרת, באמת שהיא אחראית על הבית, הכל באמת היא... אני אחראי על שני דברים. נו? להדליק טלוויזיה ולחבות האורות. לא, אין לתאר. לא, באמת, אבל לא. פעולה קשה, איך אתה עומד בזה? בוא נדבר על זה, יש לך עזרה? לא, האמת היא... שבאמת דקלה היא וונדר וומן. אני אגיד את זה בשפת אמי, כן, באנגלית. אבל תראה, כמובן שמה שהיא צריכה, אני עוזר וחס וחלילה, לא ממקום של זלזול. לא, ברור. מה שהיא צריכה, או את יודעת, למשל, תביא לי את השלט, אין בעיה, או דברים כאלה, או תזרוק את הזבל, למשל. עכשיו, מה יש לי טוב? אני גר במגדל, אני פותח את הדל, יש לי פיר. יפה. זאת אומרת, לא צריך לרדת. יפה. אז אמרתי לה, לגבי זה, אין בעיה, תמיד, צריך הכל, באמת, עליי. מטר. בכיף. אבל לא, באמת, הכל מתוקתק, הכל זה מה שצריך, אני באמת, אם צריך,
ברוך השירי, אני החלפתי מנורה בבית. זה מאוד מרגש, עודד את זה לא עושה. זה היה כל כך מרגש. עמדו במחו כפיים. לא, שיצאו מהחדרים בבית שלי, פתאום עשו לי הפתעה, תקליטן וכפיים, לא הבנתי על מה. אמרו לי, רון, כל הכבוד, באמת עשית משימה שאין לתאר. אף אחד לא עמד בה. לא עמדו בזה, באמת, הפתיעו אותי. איזה אבא אתה? אבא מגניב, מצחיק. המצחיק אתה מצחיק. תדעו, עם הבן שלי, תראו, הוא בן 14. כן, זה גיל כזה בעייתי. הייתי משגע, כשהוא היה קטן, זה היה יותר מטורף. אבל היום, גם לפעמים אני רוצה לחבק אותו, ואני אומר לי, אבא, די, אני כאילו, אני גדול כבר, וכל אני... נתנאל, אבא גם שיהיה, גם שאתה תהיה בן 50, אבא יבוא וינשר. אבא זה אבא ואמא זה אמא. נכון. אבל הוא, אתה יודע, הגיל ההתבגרות. כן, ברור. אבל אני גונב איזה נשיקה פה, חיבוק שמה, ואתה יודע, בקטנה. גונב. אין מה לעשות, אני מפתיע אותו, כי אני מאוד, אני בן אדם שאוהב לגעת, ובפרט הבן שלי זה עולמי ומסוס חיי. אבל אני אבא מגניב, מצחיק, אתה יודעת, חרדתי, אני גם בחינוך. חרדתי? מאוד. כן? מאוד, הוא יוצא להם חברים או... קודם כל אני חייב לדעת, והוא בסדר, אני מתקשר הביתה נגיד, אם דקה, איפה הוא הגיע, מה הוא אומר, כאלה, אני לא מתקשר אליו, כי הוא אמר לי לא להתקשר, זה לא נעים, בגיל הזה, ש... פדח. כן, איפה אתה וכאלה, אבל הוא למשל, אמא שלו הכל, אומר לה, אני אין אינפורמציה, כאילו, את יודעת, אבל אנחנו מסתדרים, זאת אומרת, בסדר גמור, אני... אתה מרגיש שאתה יותר חבר או מחנך? חבר, מחנך, זה דקלה, אין פה שום... טוב, פעם אני אביא דקלה. אין שום ספק עם דקלה, למה? כי בגבולות שלו, שדקלה עושה, שהוא גבולות, זאת אומרת, אני, אין אצלי גבולות. הוא רוצה משהו? כך. זה כך. זה אין שאלה, כאילו, זה... אני, אז היא הסבירה לי, רון, לא צריך כל דבר, זאת אומרת, אין לי את הלימיט, הבלנס הזה של ה... לא, קיבלת, אני, כך. ועל עצמך? זה כך. אני קונה במבצעים, תלוי. תלוי במבצע. תימני. כן, ברור. אחד פלוס אחד, זה תמיד נחמד. כן. לא כולם, לא כולם. כן, לא כולם, את יודעת. אבל בסדר. אתה עורך את התימניה באוזן. עורך את התימניה זה טוב. בדיוק, באוזן אומר לי, גם הקונטרול עטוב בחינה תימנית. בדיוק. בוא נדבר קצת על ריאליטי, לא מזמן ירדה התוכנית גולדסטאר, הגעת שם פעם השנייה. גולדסטאר ברזיל, כן, אני, איך אומרים, מחלוצי גולדסטאר, כן. גולדסטאר הראשון, ברוך כן. השם, שבאמת זו הייתה הצלחה גדולה גדולה, וככה זה המשיך 8-9 שנים. אני שמח שעד היום שיר הנושא הוא שיר שאני שר, זה לא נורמלי, שזה באמת עד היום שיר הנושא, וכל שנה הוא מתעורר מחדש, גם תמלוגים. אבל, אנחנו אוהבים תמלוגים. כן. אבל תשמעי, גולדסטאר זו חוויה. כן. זה תוכנית של ים של צחוקים, ואני שם, הכל, ההומור שלי הכל מתפרע, יוצא. הכל יוצא. אבל צריך גם לדעת שחק כדורגל בתוך כל הדבר הזה. כן, תראי, הזמנתי פעמונית לשער השני, לא הגיע. אבל הכדורגל זה גם פן, אני גם לא כזה, את יודעת, לא רע בכדורגל, יש לי הרבה גולים. שיחקת קצת בקרן. כן, שיחקנו, יש לנו מושג, יש לנו עניינים. אבל הגולדסטאר ברזיל הזה באמת עם חבר'ה על הכיפק, מצחיקים כל אחד בסגנון שלו. כן. עם אייל גולן ושיה פייגנבוים, שבאמת הוא אגדה. והייתה עונה מטורפת, מצחיקה, אבל חשוב מאוד לציין שבכל ריאליטי שעשיתי, אף פעם לא זנחתי את המוזיקה. מה, ברור? תמיד, לא, תמיד עשיתי שיר, תמיד שרתי. זאת אומרת, לא היה מצב שאני... הצחוקים וההומור שלי זה בונוס. זה באמת, זה אם אני יכול להצחיק אנשים, אצלי זה יוצא טבעי, לא כתוב שום דבר, לא מבוים, שום דבר, אצלי הפאנצ'ים זורמים והכל זורם, באמת, אין אצלי בימוי, אין אצלי שום דבר, ותמיד עשיתי שיר ושירים ושרתי, קודם כל אני זמר, זה חשוב לציין, ותאמיני לי עדן, היו לי הצעות לכל מיני ריאליטי, זהו, מה, לא תעשה עוד? אני אגיד לך עדן, אם היה פונקציה של כסף, הייתי יכול לעשות... כל היום. הרבה מאוד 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 כסף, אם הייתי מסכים לכל מיני ריאליטי, בשביל פונקציה ללכת בשביל הכסף, כביכול. אבל קודם כל, לא, אני לא רוצה, אני קודם כל לפני הכל זמר, אני לא קופץ על כל, אני לא פליט ריאליטי. לא. לא שאני מזלזל, אני לא פליט ריאליטי. לא, אני, אתה זמר. אני, כן, אבל... אתה יודע, אני לא רוצה לקפוס לכל מיני תוכנית ריאליטי בשביל להיות מתויג ריאליטי. לא, אבל אולי שופט בתוכנית מוזיקה, כן, או... אז פה חשוב לציין שאני כבר בשלב מאוד, שגם אמרתי בכתבה שהייתה לי בישראל היום, אם אפשר לציין את זה, שאני מאוד בשל להיות שופט מוזיקה
בריאליטי, ואני חושב שאפשר לתת לי הזדמנות. כי אני גם חושב, עדן, שהקהל בבית רוצים גם, רוצה גם שופט צבעוני. קצת שיהיה, לא רק יענה את שער היפה, זה זה וזה, שיהיה קצת עניין, שיהיה קצת שומור, שיהיה פה בעניין. קצת צבעוני, אני חושב. אני חושב שיש לי מספיק ותק. נכון. אני יודע להעביר ביקורת כמו שצריך. אני מוזיקאי, אני גם מלחין, חוץ מאשר אני זמר. ואני חושב שיש לי את זה, ואני יאללה, מאוד אני מאוד אשמח. יאללה, אני בעד, תקחו אותך, קדימה. אם תיתן לי ההזדמנות, אני מאוד רוצה, וגם אני מאוד מאוד מפנטז, בוא נגיד, לא עכשיו, בעתיד, אני לא יודע שאני גם בנוי מאוד לתוכנית, למשל, אירוח, תוכנית טוק שואו, שתהיה גם אירוח וגם חוש הומור וגם שירים, גם וגם, שהכל יהיה מאוד מעניין. טוב, אני צריכה להתחיל לדאוג לכיסא שלי, אני לא הבנתי מה קורה כאן. לא, חס וחלילה, חס וחלילה. זה תמון בי, אני מרגיש שלי, אבל את יודעת. בסדר, אנחנו זורקים לחם לים, ואיזה דג שיתפס. אני אשמח מאוד מאוד. אתה יודע, אנחנו מדברים הרבה על ההומור שלך, ובאמת, איך שאמרו לי מההפקה, שכן, שאתה תבוא, וזה ישר צחקתי, ואמרתי, איזה כיף, יהיה מצחיק, יהיה כיף, הוא מצחיק, אני הרבה פעמים ראיינתי אותך. כן. אבל מצחיק, ואת יודעת, אני לא בא להצחיק. לא, לא, זה יוצא ממך טבעי, בגלל זה זה מצחיק. אנחנו לא... ברור, זה מה שמצחיק, אבל אתה יודע, צחוק. רק שקלטו את המחיר של ה... של הג'קט, זה מאוד חשוב, כי הוא... כן, כי הוא לא היה בזול. כן. אבל יש רגעים, בתוך כל הצחוק הזה, יש רגעים גם של בכי, של צער, של כאב, של... או שאתה ישר ממנף את זה, לא, צחוק עם צחוק. אני אגיד לך, עדן, אני אשתף אותך, אני לא דיברתי על זה הרבה הרבה, אבל אמא אמרת כבר עץ ודברים כאלה, אבל אני עברנו המשפחה מין סוג של טרגדיה. לפני 3 שנים אני איבדתי אחות, הבחורה במשפחה, היינו שישה אחים, קוראים לה שירלי, זכרונה לברכה, היא הייתה בת 48, והיא נפטרה מהמחלה הארורה, אמא לחמישה ילדים. היא חיה כמעט 30 שנה בלוס אנג'לס, זאת אומרת, הילדים שלה אמריקאים, והיא ממש אזרחית אמריקאית. וביום בהיר, תדעתי, גילתה את המחלה, כל הסיפור זה מתי לגלות. כן. ואת יודעת, כל המשפחה נפלה לנו מן פצצה כזאת, שפשוט הלם. וזהו, ככה זה התחיל, וזה התחיל להידרדר. בתוך כמה חודשים פשוט... איבדנו אותה, ועד היום, זאת אומרת, זה שוק. אנחנו, זה היה כל כך מהיר וכל כך... ויש לה ילדים מקסימים, מקסימים, ובעל מקסים. אז שמה גילית את העצב, או...? ושמה, באמת, זה נתן לי פרופורציה לחיים. זאת אומרת, כאילו, מה אנחנו? מי אנחנו? זאת אומרת, מה הכל, והשירים, והעולם, כאילו, רק בריאות. זאת אומרת, מה... בלי... הרי אם הייתי צריך לתת לאחותי, זכרונה לברכה, משהו שזה פונקציה של כסף, או הייתי הופך את העולם ומשיג גם 100 מיליון, אם זה היה נותן לה חיים ומבריא אותה. אבל זה לא העניין. זאת אומרת, לא היה, אין אי אפשר. לא היה אפשר, שום דבר לא היה עוזר. זאת אומרת, אין פה משהו. אז הפרופורציות לחיים, תשמעי, זה באמת נתן לי... ותראי, עד היום... יש רגעים שאני עוד לא מעכל, זאת אומרת, אני רגיל שיש לי אחות בארצות הברית, זאת אומרת, זה הראש, כאילו, כל הזמן. ועד היום אני חושב שכאילו, תדעת, יש לי אחות בארצות, ואז לפעמים אני, זה פתאום בא לי ש... כבר לא. תדעת, כן. ואז אני בורח ישר עם המחשבה, למקומות אחרים, לא, אני לא נכנס לזה. למקומות שהם של צחוק או... צחוק, מוזיקה, דברים, משנה קצת את הנושא, לא להיכנס לזה עמוק, משתדל. לא, באמת... כי... למה? מה, אסור להיות עצוב? לא, אני עצוב, תראי, ברור שאני עצוב לבד, ויש רגעים והכל, אבל אני לא אשכח את המשפט שאחותי אמרה לי, שרון, תמיד תשיר ותצחיק, ותהיה בשמחה, זאת אומרת, זה משפט שחרוט בי, שהיא כל הזמן הייתה רוצה שאני אצחיק, וישיר וישמח, אז זה באמת עושה לי בלב טוב, ואני, שאני עושה דברים וקורא, אני חושב עליה שהיא תמיד רוצה שאל תעצור, זאת אומרת, תיצור, תשיר, תופיע, תצחיק, ת... זה באמת נותן לי את הכוח. אבל כן, זה חלק מהחיים. את יודעת, כל אחד בזה שלו. מחלה ארורה, את יודעת, מה אני אגיד לך, אני מקווה מאוד שתמצא איזו תרופה בעולם לדבר הזה.
זה פשוט אין מילים. אבל אנחנו אופטימיים, ממשיכים, כי יש או ככה או ככה. נכון. אני בחרתי בככה. צודק. ואני בטוח שאני אסכם את זה, שבכל הצלחה שלי היא רואה אותי, היא שמחה, וזה נותן לי את הכוח. זה חשוב, כן. זה באמת נותן את הכוח. אז זהו, זה רגעים שבאמת אפשר להגיד, שהרבה לא ידעו אולי, כן, לא, יש אדם שחווה דברים, אני לא באמת הוצאתי את זה, אבל אני מאחל לכולם בריאות, וזה הכי חשוב, קחו את החיים בפרופורציה, רק בריאות, שאני מניח תפילין, ברוך השם, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי למשפחתי, לעם ישראל בריאות, והשאר זה בונוס, הכל תודה, מה שאתה נותן לי, תודה. נכון. הכל, זה בסדר, אין לי בעיה, מה שאתה נותן לי, תן לנו רק בריאות, זהו. אז מה החלום הבא שלך? החלום הבא, יש הרבה חלומות. כמובן, במקצוע להגיע להיות איזה שופט בתוכנית מוזיקה, איזה תוכנית טוק שואו, דברים כאלה, זה באמת סוג של חלום, אני לא מתבייש להגיד, באהבה גדולה. החלום, זה מסוג החלומות, להמשיך לשיר, אלוהי שיהיה בי כוח, להמשיך לשיר, להצחיק, לתת מעצמית, מה שאני יכול, ואני יודע, אמרו שחלומות מתגשמים, לא? בטח. מקווה. לפעמים. לפעמים. רון, תודה רבה. תודה שבאת אליי, באמת. כבוד גדול, העונג גולי. שיהיה בהצלחה. זהו, חזרו הופעות, מתחיל להיפתח הכל. מתחיל ההופעות, ואני כבר, החליפות מתחילות לזוז. יאללה. בארון, והחשבוניות רועדות. אז המצב לא רע. לא רע בכלל. תודה רון, תודה רבה. תודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, שיהיה לכם לילה טוב.